בשנת 2060 צה"ל שולח משלחת לאומית אל כוכב הלכת. התקשורת עם המשלחת עבדה באופן מסתורי. השאלה הנשאלת היא, מה לעזאזל הם עושים שם? שש מי יודע? שש ליאונית יודע, 2-1 לנוימן, 6 לליאונית. עינה, מה? אתה יודע שזה הדבר הכי מסוכן שאתה יכול לעשות. מה? לנקות את הכפתורים של הקונטרול, ליאונית. באמת? בין הכפתורים, בחרציים. נו, תאמין לי, רס"ר משהו לא בסדר בראש, שלא פסח פלט. נכון. תגיד, לא היה צריך להיות לכם מסדר כבר? נכון. שמעון לא מאחר בדרך כלל. נו, פאני! אני מדפיסה! ליאונית, אני לא חושב שזה... תזכור את האור. תזכור את האור. שהדורש תארבע קוצות. הקשב הרס"ר. שמחה רבה. بالصحبة ضفروا لي קלווין קליין? כל הכבוד. חג שמח, שמעון. תודה. תפרו לי בגד עם כיסים. שמחה רבה. אביגי הפסח בא. רועי! שמעון! באת בזמן. רועי! אתה אוהב? מה זה? זה ריזוטו קשקבל פירות לדרים 20 דקות, אני מעיף לך את הגבות. תראה, כל מה שצריך זה מלא שמן נדרים וכל מיני דברים שדפקתי לך מהכירים. כן? ומעט שמן. נפש. אוקיי, תראה, אפשר גם בלי הדרים. בכל מקרה לא משנה, מה שחשוב זה לטבל את זה כמו שצריך. בושה וחרפה. לא, שמעון, אין שום בושה בתבלינים, באמת. אין שום בושה. קצת אבקת מרק, קצת מלח ובורקס. בורקס? כן, שמעון, בורקס. בוא, תבוא לזה קצת בגישה יותר חיובית, אתה תראה, זה יפתור הכל. חמץ, תרכבת לחללית. בורקיטה זה חמץ? בורקיטס? זה חמץ. אבל תדאג, עד פסח אין פה חמץ. פסח הנס, עוד 20 דקות. ובחמץ הזה לא תדע ארוחת חג. אני לא יכול שלא תהיה ארוחת חג, שמעון. הכל התחיל כשהייתי ילד. כמו בכל שנה, חגגנו את חג הפסח. התנדבתי לשיר מה נשתנה, נאבקתי בדי דיינו, שרדתי בקושי את אחד מי יודע. הכל כדי למצוא אותו. מצאתי! רועי,
מצאתי את האפיקומן. אתה יכול להפסיק לחפש. הייתי תמים, שמעון, אבל מהר מאוד הבנתי שאין צדק בעולם. ואם אתה רוצה להשיג משהו, אתה צריך לקחת אותו. אתה ילד מטומטם. התוכנית הייתה פשוטה. להכין ריזוטו קשקבל כל כך טעים, כל כך מוצלח, שכולם התפתמו ממנו, ואז אני, ברגע הנכון, אתקוף ואמצא את האפיקומן. אביבי הגיע. הלילה הזה, שמעון, הלילה הזה זה יקרה. מה עושים? חייבים לשרוף את כל האמץ. לשרוף? לשרוף. לשרוף. לא. אני אטפל בזה. שוחרר. מחשבים. כן, שמעון. חג שמח. שוחררת. חג שמח, שמעון. תודה. גם לך. שיהיה לך הרבה שגשוג. בהצלחה. שתהיי לראש ולא למחשב. לא ניתן לספק את השירות ליעד המבוקש. איך? אני בנוהל חג כרגע. חג שמח. אין יציאות מהחללית ללא אישור מחדר הבקרה. אנחנו נזלחמן. או. יונית! כן, שמעון. חג שמח. חג שמח, שמעון. אדיו לכפתורים? תאמין לי, עשית את הטעות שמנקים כל הכפתורים. מתי מסדר? אני צריך לקפל פה כל תעזרו לנו את זה החללית. נו, צריך אישור מכמה. נו. רגע. למה הם יוצאים מהחללית? כמאל, צריך מאשרת יציאה לשני מפקדים מחללית. רגע, אני צריכה אישור מיוחד מהקפטן. קפטן! שוחררת. דברי זריז, אני עסוק. אני צריכה אישור שאתם מפקדים לצאת מהחללית. בשום פנים ואופן, אנחנו בנוהל חג למען השם, אין אישור. בסדר. לאוניד אין אישור. בסדר. שמעון לא מאשרת. מה אין אישור? למה אין אישור? אני אקר... תן לי את זה. יונית, קודם כל אתה משוחרר, דבר שאני אפתח את הדלת. מה, נו, לא מאשרת! לא ככה, פסקייט! פסדת? בוא, תעלה אותי מול החמ"ל. חמ"ל! תקשיבי טוב ותקשיבי לי טוב. אני הקפטן של הספינה של החללית הזאת, ואת פותחת לי את הדלת הזאת תכף ומיד. רגע. קפטן! שוחררת. דברי זריז, אני עסוק. ההוא מקודם, הוא אומר שתפתח את הדלת כי הוא הקפטן של החללית. יש פה עוד קפטן? בואי תעלי אותו מולי. דברו. קפטן חג שמח. קפטן חג שמח. לא יודע מי הטיס אותך לכאן, אבל אני הקפטן של החללית הזאת. איפה אתה נמצא? אתה נמצא פה על החללית? תבוא לחדר יציאה לפלמ"ח. לא. סליחה, איפה זה חדר פלמ"ח? אני פשוט... סליחה, אתה מתבלבל. מה הדרגה שלך? סמל, מפגר, מדבר אליי כמו לאיזה סרן חמוד, בתקן של רב סרן. תן לי את המספר שלך, אני רוצה לבדוק את זה מול סלי. מה זאת אומרת? אני הקפטן של החללית הזאת, אתה מדבר... אתה יודע, אתה משוחרר. אתה ממש לא יכול לשחרר אותי, אני אולי אשחרר אותך. אי אפשר לשחרר פה את הקפטן של הנבחרת. אתה מתבלבל חמוד, אני הקפטן. יש פה קפטן? אני הקפטן. סליחה? יש פה שיתופים. חמ"ל. ליאוניד. חמ"ל. בוא. שוחרר. קפטן. תגיד לחמ"ל שאתה מאשר יציאה לקפטן של החללית. אני מאשר יציאה לקפטן של החללית. אתה לא יכול, צריך אישור מהקפטן. תגיד להם אותו דבר. אני מאשר יציאה לקפטן של החללית. סבבה. מאושר.
תגיד רוי, מתי ארוחת ערב? נוימן. פתיחת דלתות בעוד 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, מה אתם עושים? 3, לפעמים נאמן, צריך לשרוף. 1. פתיחת דלתות. הנכם מתבקשים לא לשכוח ציוד אישי בחללים. מה עם זה שיש אוויר על מאדים? רק לי זה נראה מוזר? במקום! דרוך! שמעון, תרגע, אתה רוצה ביס? קדימה! צעד! זמן שמאל, ימין, שמאל! שמאל, ימין, שמאל! שמאלה! פליי! רק ימין, ימינה! פליי! רק ימין, שמאל! שמאל, ימין, שמאל! ימינה! פליי! שמאל, ימין, שמאל! אלמון! דרוך! שמאלה! פליי! שמאל! קדימה! צעד! שמאל, ימין! רק ימין! מקום! דרוך! במקום! עמוד! מקשיב! שוחרר. שמעון, הכל בסדר? מי? תקשיב, אני נאלץ רגע לחזור חללית, אני תכף חוזר, שים פה. אני לשרוף את כל החמץ! והריזוטו שלי נשרף, אני אני לשרוף! תן לי רגע, מצית חזרתי. לשרוף! זה כפתור של כיסא מפלטה, זה משחרר את הפרופלרים, זה משחרר את הנקזת של המים. זה כפתור להשמדה עצמונית, זה מה מפעיל קרן ליזר, וזה מה מפעיל את המעברות של החללית. ולכן חשוב לנקות רק בחרציים. מה זה חרציים? נו, פסטרויקה. דווי. הפעלת מבערים בעוד 60 שניות. 59, 58, 57, 56, 55, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47. אני אגלה לך איפה האפיקומן! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, הפעלת מבערים. שבשמיים די דיינו, די דיינו, דיינו, פה המים. וואי, רועי, גמר עליי הריזוטו, איך טעים. תגידו, מה עשיתם? נוימן, נוימן, בוא נגיד שהיה לנו נושא סוף. בוער. כן. נטפל. כן. בוא...
לפעמים החגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה אומרת, הכל בבחורות, אשמורת תיכונה עומדת בגינה, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם ליאוניד חדש בלב, להשאיר אותו בכל...